אנחנו מקבוצת קונטנטו, בית הוצאה לאור בינלאומי, שמאות רבות של ספרים נבחרים כל חודש לרשימות רבי המכר של אמזון, במקומות 1 עד 100 בקטגוריה שלהם. מה דעתך להוציא לאור יוצרים מכל העולם ולחבר בין הספרים שלהם לבין קוראים ברחבי הגלובוס? לפנות ליוצרים שרק מחפשים קוראים ולתת להם מתנה. להציע להם הזדמנות שאלפי אנשים בכל העולם יבחרו בספר שלהם בתהליך שיווק מתקדם שאנו כבר עושים בהצלחה למאות ספרים באמזון, חנות הספרים הגדולה ביותר בעולם. מה דעתך להרוויח אלפי דולרים ויותר כל חודש באופן קבוע? מה תוכל לעשות עם עוד עשרות אלפי דולרים בשנה? העולם עובר לאינטרנט ואתה חייב להיות שם. בואו נניח שאתה מכין רשימה של 10 סופרים שיוציאו לאור את ספרם באמזון. הם מחכים שמישהו ייצור איתם קשר. בואו נניח שאתה מתקשר לכל 10 במייל ואז בטלפון ומזמין אותם לשווק ולקדם את ספרם בעולם. אנשי המחירות שלנו מצליחים בכך בכל העולם ואנו מתרחבים. מי הם אנשי המחירות המוצלחים שלנו? סטודנטים, מורים, פנסיונרים, פקידי בנק ופקידי ביטוח, אנשי צבא וביטחון ועוד. הם מרוויחים המון. כמה שהם בוחרים. מתאים לך. עשרות אלפי דולרים בשנה ואף יותר? גם בעבודה חלקית תוכל להרוויח כבר בחודש הראשון אלפי דולרים. וזה רק עולה. הכל תלוי רק בך. איך מצטרפים להצלחה? לחץ כאן. גם אם עבדת שעתיים ביום מהבית, גם אם צירפת עוד 2 כותבים בכל יום לקהילת הכותבים המרוצים שלנו בקונטנטו, הרווחת המון. גם אם החודש עבדת ממש מעט, רק לפנות ערב כשחזרת מהעבודה כמורה, הכפלת את שכרך. אנחנו נלמד אותך לאתר סופרים שפרסמו את ספרם באמזון ולהציע להם במייל ובטלפון לקדם את ספרם בתחום הנבחר ולהיות בו מומחה עולמי. מקום 1 עד 100 הראשונים בעולם. הם ישלמו עבור השירות הנפלא הזה, שעונה בדיוק על הצורך הכל כך חשוב שלהם. מקדמה קטנה. ואז, כל חודש, מהרגע שספרם נכנס לאמזון, לרשימות רבי המכר, מקומות 100 הראשונים בעולם בתחום הנבחר. רק אז הם מוזמנים לשלם תשלום חודשי קטן במהלך הקמפיין. הם יכולים להפסיק מתי שיחליטו, למרות שהניסיון שלנו מלמד שהיוצרים ממשיכים עוד ועוד, כי אנחנו ממשיכים לקדמם באמזון, ובנוסף מקדמים אותם גם בירידי הספרים הפיזיים הגדולים ביותר בעולם, בלונדון, בפרנקפורט ובבייג'ין. אתה וגם את ממשיכים להרוויח לאורך כל הדרך, והכנסה עולה מדי חודש, וצומחת ועולה. הנתונים מתבססים על 2 מחירות ליום בלבד. סוכנים רבים יכולים להגיע למעלה מ-100 מחירות בחודש. בכל חודש. הכל תלוי רק בך, וכמה אתה באמת רוצה לעזור לאנשים להוציא אותם לאור, וכמה כסף אתה רוצה להרוויח. לחץ כאן, ושלח עלינו מייל, אנחנו ניצור קשר בקרוב, נראיין אותך, נענה על כל השאלות שלך, נדריך אותך, ונסייע גם לך להוציא אנשים לאור ולהרוויח מהר הרבה כסף, להיות מאוד מרוצה, כי ההצלחה שלך היא ההצלחה של כולנו ושל הסופרים ברחבי העולם. בהצלחה, אנחנו מחכים לך. אתה מוזמן להתקשר וללחוץ כאן. קונטנטו, בית ההוצאה לאור הבינלאומי.